עם כל הביקורת שיש לי עליו, בנימין נתניהו הוא מנהיג יהודי בקנה מידה היסטורי, ובעוד מתנגדיו לא יותירו חותם, פועלו הסיזיפי של נתניהו למען עם ישראל נחקק בנצח, ושמו יוזכר בנשימה אחת עם זה של גדולי האומה. רגע, אני, אני שנייה צריך, זה, אני אוהב את האלה, זה לא קשור ספציפית לזה, אבל אני נורא אוהב אנשים שמתחילים פוסט על מישהו ב- אני לא תומך בו, אבל". Uh, מה שאהבתי אבל זה את התגובות וזה uh, ס, אני רואה אגב סקפטור שאצלך אפלואוד יש לו איזושהי בעיה. <coughs> בכל מקרה כל מי שחושב אחרת הוא גמד טרוט עיניים אני אוהב את התגובה הזו בוא נעביר לגדול שתראו. <laughs> uh, התיאור הנ"ל מתאים גם לישו כך שספק אם הוא כבוד גדול. <laughs> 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 <אם, <אם, אם שמו <אז> יזכר זה תלוי מי יכתוב את ההיסטוריה ועכשיו אתה צוחק נכון שבוע אחרי שנתניהו ילך אף אחד לא יזכור אותו הוא ראש ממשלה שלא עשה כמעט כלום אני לא מסכים גרסה דיגיטלית של יצחק שמיר. <אח>